שלום לכולם, ושלום לכל מי שמנוי ורשום בערוץ שלי ביוטיוב, ושבת שלום לחיים, לחיים ולברוכים. אז השבת זה פרשת לך לך. ובפרשת לך לך, אז הקדוש ברוך הוא אמר לאברהם אבינו לעלות לארץ. לעלות בעצם, לעזוב את חרן ולעלות לארץ. וכשהוא עלה לארץ, אז היה רעב בארץ. אז הוא ירד למצרים. ויש סיפור של הבעל שם טוב הקודש, שפעם אחת הוא היה עם התלמידים שלו, והגיע עגלון גוי, והוא ואותו עגלון, אז העגלה שלו היא נתקעה בבוץ, והוא ראה בית ודפק שמה. ואז אחד התלמידים פתח לו את הדלת ואמר לו, אין לנו כוח לדחוב לך את העגלה, להוציא את העגלה מהבוץ. אין לנו כוח בשביל זה. אז העגלון אמר, זה לא שאין לכם כוח, אלא פשוט אתם לא רוצים. ושבת הבאה, זה היום הולדת של הרבי הרס"ב, הרבי החמישי של חב"ד. ונלמד מיימר של הרבי על פרשת לך לך. לך לך מארצך וממולדתך ומבין טובך וגמר ומפה רבנו הזקן בתורה עיר בהתחלה של תורה
далеко за жертва стоит ян к мосу, который велик лимонсов лесен рабин. Сембет мосот мимату лимало, ומימלו למט וחולות. ובין ינהליכו מלמטו, מלמלו למטו, ממשיכו מברסום, דאברם ואברם, שכל הנעלם מכל רעיון. ומדרגה זו צריך ללכת מלמלו למטו. עד שבא אל הארץ אשר הרגו. אז האדמו"ר הזקן הוא מבאר בתורה אור. שלך לך זה הליכה מלמטה למעלה. מחרן לארץ כנען. ממשיך. והוא גם אומר שאברהם זה אבא שהוא רם גבוה. שכל הרעיון שכל הנעלם מכל רעיון. זה ארץ לצורת המלכות. ארץ לצורת המלכות. כי יש חוכמה בין הדעת והחסד גבורת שבת נשוחות יסד במלכות. אז ארץ לצורת המלכות. ועד לארץ כפשוטו, אמנם. אף שהליך הדוי בבחינות שירידו מלמעלו למטו, מכל מקום. הרי על ידי ירידה זו, נתבר שוב. איזה באברהם שנקרא שמו אברהם. אז על ידי הירידה מלמטו, מלמעלה למטו, אז על ידי זה התבסס העילוי באברהם, שקוראים לו אברהם. היינו נוספה בו ארצי. כי אבא מונגוי נתתיכו כלי מאור. למישהו שיורד למטו. לי עכשיו המונגוי נפיכו נוספה בו ארצי. למה? כאן צריך להיות אבמון גויים. אז בגלל זה נתבצע אותי. נמשיך. כי בכדי לרדת למטו יותר, צריך שימשך בו מדרגה מעל ביותר. וכדוגמת החכם צריך להצביע לקטן בשנים ובשכל. הרי הוא צריך לבין היתר כדי להצביע. יש חכמים גדולים שביקשתם להצביע. למטה ממדרגותם. ודווקא שלמה המלך, שהיה חכם מכל אדם,
לכן נאמר בו וידבר למד 3,000 משל. אני שאוריד את הדבר שכל 3,000 מדרגות. ובכל מדרגו מדרגו, אני צריך להלביץ במסול. תודה ועוזר עדי מאלנים של והדרך מנסימו בו בכמה מדבשיחת ולמסול למלך מלכם לכם הקדוש ברוך הוא ממלך בשר ודם ומשום תויבי ביני יתירה והדרך זה ובין ינינו לכדי שיוכל להיות היריד מהשכל המילה מכל רעיון אל הארץ שרחקו עד שיהיו המנגויים עד אפשר שתבא שביירתי ועניין הליכה שמלמטה למעלה מבבד אותי חשידת גם בפרשת לך לך ומדין שוב הפרש לבד ובפרשת לך לך מבין דפר השני מוכרחו לא רק ממקום אחר אלא גם משת פרשת לך לך וכן הפרש הפשוט במשהו כתוב לך לך וגנר דן מקראי שממיד פשוטי שהליך הזו הייתה מארשך ממולדתך ומבית אביך היינו מחרן שבחרן אף סימוקן של הקדוש ברוך הוא ומאורקסים אל הארץ שחרקו ואף שעד איתן דורת כנען כמו שכתוב הכנען את באבן הארץ הזאת פעם מתארת כנען מכל מקום הרי פרוש רצי שכנעני היו כל בסדר הסדר ועדיין הייתה הסוסים וגם כשהייתה רצנן הרגל שלו ברוך למעלה מחרון ומאוקסדים וכו' כמו שכתוב בעברנו יתבו אבוי שכם דני שפלף פרוס מלמד ישו דבר נור כיד שוכלנו אלום מכל רעיון הרי ידוע הפרוס בלגריות כשיום כתוב ויבדו אלייקים אחרים דתרח היה עבד עבד דורו ואברהם היה סובר את הפסלים של אבא שלו וזהו לך לך מזמת למעלה ואחרי שפעל את סביר את הסלמים בבית אבא ובמולדת היו הרי אחרי זה הוא הלך אל הארץ הזו הרקע, ארץ ישראל וקרוסם בשמבוי הכללם הוא כתב בשבתי לבין ישי בבין סביב היה
רק את הקודש ברוך הוא. אני שעולם מנשאות בפני עצמי, והקודש ברוך הוא כאל אלם, ואחר כך פעם שיהיה גם מלך לאורן, כאל אלם, שהאלם ולכוס כל אחד, כמו שפרוש רמב״ם. בסדר עבודו שאברהם אבינו באלום. ואין בן פרוש ימנה שלכם מוכתורים זה בזה, ואין לנו. דכדי שתהיה יזרידה מלמעלה למטה, מנסקלני לום מכל רעיין. עד אם אתה מטה, שכחה את זה נתנת כלך. נמד לראות מעל לתכונן. אז שכחה, נעשה לי ידע, להיות לפני זה, מלמטה למעלה. ודווקא על ידי זה יכול לרדת למטה מטה, ועל ידי ירד למטה. ביי מלארד נשאר הרקו, שרף הגולי שכו את אברהם. היינו ששם דווקא מתגולת מעלתת של אברהם אבינו. ואיני, כשם שהיה באברהם אבינו, דחתי בי אחד אברהם וניקרו. אברהם העברי, למה? כי הוא מעבר אחד לכל העולם, היה בשדה אחר. הוא היה בקדושה, בצהוב, באור. וכל העולם היה בחושך, בפסלים. עד אחדו בכל אחד ואחד מישראל. שיש לו הכל בראשו מאברהם אבינו. ושרוך לייתס ליעבדו בבית שייפנים, לבית חדש עבדו שבבוקר בכל יום הרי, הוא עלה מלמטה למעלה בסולם התפילה, ככה ישמע התפילה. שאתה יודע באיזה אחרינו. וג'ו לך לך מארסך ממולדתך ומבית אביך שיש שם מרשני בייל ומרגלושי ומנשך ליומים מדי שב ואלה למעלה מרוב ואחר כך על ידי נתנת כיחדה בהם לעבדה דנג בהם מנרדר אחרי ירידה מלמעלה למטה בדם מתגלה שרחקה ולמעלה של כל אחד ואחר מישראל גם וגם שהרק הוגל ללב. כי על ידי היריד למטה. הרי הוא היה לצור של מקורי. ויצא ותראו מזה. די ללמעלה מצור של מקורי. למעלה משורש הנאצלים, אלא בשורש המקור האמיתי, כמו שכתוב, והרוח תשוב אל הלקים, אשר נשנה, שדבר מישהו שלי יענה תשובה. והנה על ידי עבד בביסקו ומלו, והם להגידו את זה לעשות לבי, ודחתי בי. ותלכת בסוח חכם, בית מיני ילוך, והלכת חם כמה מיות בית קומות.
שדברי שתהיה מה שאני בעבד שאני באמת לא כל מיני, אבל במיוחד. ובפרון, בעקובת הדין שלך. בדור הנדן, שזה הדור האחרון. ואז שזה באים אל הארץ, שרקו. הרי יקומו שקטו בלי כנפות למערכה, בלי לבשים. וכבר היה מדי בזאת מתתר, שיהיה בבחן ישראל. אבל זה היה רק מן, נגיד לידת דולה של לבי. ודעת לבי, יעקב בבחן ישראל. המביא ברוק ובשרנונו. הדולים ודתור לדעת לבי. יהיה בבחן ישראל וזה. נפעלה לידי עבד בבית מיני זוכות שבחדלת עם תאיר המשפט. דתאיר העניין המלמטה למעלה, כמו שכתוב מן השמיים השמיח את כל וגמר ומי שווה שדיינם על עשות דברים הגשמים למעלה כמובעיר בצרה ובנחלשת. ועל ידי נבאים לקים ואיזו הדבר לחתכם כמה מיון ותאי לבאים שלכם דלקים במי רבי מן ממש. עכשיו נלמד כמה שורות מפרק למד בית בתניה. פרק למד בית ואיני על ידי קיום הדברים הנ"ל לסגוף שלה יהיה נבנה ונמד. אבל רק השמחה שלה היא תהיה שמחת הנפש. הרי זו דרך לנסור בקולה ולדקים משוות ואהבת לרעך כמוך. לכל נפש משוות למגודל בתקות שלנו. ונגמור את ההתוועדת הזאת בתקווה גדולה שעוד עכשיו נזכה כולנו ביחד להתוועד עם הרבי בעיר הקודש ובהר הקודש ובבית המקדש השלישי ותכף ומיד ממש לחיים לחיים ולברכות.